אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, הצעת החוק שמונחת פה אומרת שמרצה באוניברסיטה שידבר נגד מדינת ישראל, בוודאי מרצה שיביע תמיכה בטרור, יפוטר מעבודתו לאלתר. אם האוניברסיטה לא תפטר אותו, היא תחטוף קיצוץ אכזרי בתקציבה. נשמע הגיוני, נשמע פטריוטי. מי הם שיעיזו לדבר נגד מדינת ישראל? מי הם שיגיזו לדבר בזמן מלחמה, בזמן שמבקשי נפשנו רוצים להרוג אותנו? יש לי רק שאלה אחת. יש לי שאלה. אני יכול לשאול אתכם שאלה? מי מחליט? סליחה, אפשר כבר... מי מחליט מה זה אומר לדבר נגד מדינת ישראל? אם אני חס וחלילה אדבר פה ואגיד שהשר יואב קיש הוא בושה לחיל האוויר הישראלי ואופורטוניסט ואין לו עמוד שדרה, האם זה לדבר נגד מדינת ישראל? אז זהו, שלי אין ספק שמה שאני אמרתי פה על יואב קיש לפי החוק הזה יחשב לדיבור נגד מדינת ישראל. אתם יודעים איך אני יודע? מפני שלפי החוק הזה מי שקובע מה זה אומר לדבר נגד מדינת ישראל זה יואב קיש. לא המשטרה, לא בית המשפט, יואב קיש. יואב, תקרא את החוק. החוק הזה אומר שהסמכות להחליט מה פירוש לדבר נגד מדינת ישראל ניתנת לוועדת המשנה לפיקוח ואכיפה של המועצה להשכלה גבוהה, שידועה גם בשמה הלא רשמי יואב קיש. הוא ממנה אותה, היא מדווחת לו, הוא שולט בה, זו ועדה שלו. זה מה שאתם עושים פה היום, אתם נותנים לפוליטיקאי מהשלטון להחליט מה בעד מדינת ישראל ומה נגד מדינת ישראל. אתם נותנים למפלגת השלטון את הזכות להכתיב מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. אתם נותנים לשלטון את הכוח לקצץ תקציבים למוסד אקדמי אם לא ימצא חן בעיניכם מה שאומרים במוסד האקדמי הזה. השלטון יכול להעניש מוסדות אקדמיים, לקצץ להם קיצוץ אכזרי בתקציב, כמו ברוסיה, כמו באיראן, כמו בהונגריה, כמו בכל המדינות האלה שאתם כל כך מעריצים. במדינת ישראל יש חוק טרור ויש חוק נגד הסתה לטרור. תמכתי בין שניהם, אני תומך בשניהם. יש לדמוקרטיה זכות להגן על עצמה. אם מרצה יביע בתמיכה בטרור, צריך לתבוע אותו, ומצידי שילך לכלא אופיר כץ. אבל את החוק הזה צריך לזרוק לפח. חבר הכנסת כץ, אבל... אופיר, האקדמיה בצרות איומות גם ככה. היא סובלת מחרמות. התקציבים שלה מקוצצים. אני מציע שתקרא את החוקים שאתה מגיש לכנסת ישראל. חבר הכנסת כץ. שני גורמים שותפים להתקפה לאקדמיה. ה-BDS וממשלת ישראל. וזה לא הפעם הראשונה וכנראה לא הפעם האחרונה ששני הגופים האלה שותפים בהתקפה על חופש הביטוי במדינת ישראל. אני קורא לכנסת להתנגד לחוק.